הייתה תקופה שלא הייתה מדינת ישראל ולא היה לאן לברוח. ואתה חושב... ויהודים באמת חיו בתוך עמים אחרים וזה... כן. וקרה מה שקרה ולא הייתה מדינה. וזה הטראומה שאני מדבר עליה, שאתה כיהודי צריך להגדיר את עצמך כיהודי ולהגן על עצמך. אנחנו כיהודים צריכים באמת להגדיר את עצמנו כיהודים, כי עם הנבחר, שהוא צריך להביא לעולם שיטת התיקון, שיטה לחיים טובים. אור לגויים, מה שנקרא. בדיוק, אז לפני שאתה נותן שיטה לעולם, אתה צריך ליישם אותה קודם כל על עצמך. יופי, נכון מאוד. זאת אומרת, לכן, מפני, ודווקא בגלל שאנחנו, מתוך זה שאנחנו עדיין לא מיישמים את זה לעצמנו, ואחר כך לכל העולם, אז באמת כל העולם שונא אותנו. זאת אומרת, מחר בבוקר, כן. אם נגיד אנחנו שנינו קובעים עכשיו, כן. מקבלים משימה, אנחנו שנינו מדברים לאומה ואנחנו קובעים, כן. אנחנו נותנים הוראה, אין צבא, אין גבולות, כל אחד יושב על מקומו איפה שהוא יושב. אתה קובע, אתה לא קובע, אתה קובע כבר. מה אני אומר? מאיפה אתה יודע שחוק האהבה כך בדיוק מתפרש? איך אתה היית מפרש אותו? לזה יש לנו ספרים, אבל ספרים הם לא מלמדים. אתה צריך לראות ולהרגיש, אתה צריך ליישם אותו על עצמך, כל אחד על עצמו, ואז לפי זה אתה תראה איך שזה יעבוד. כי זה עובד מתוך הלב המתוקן באהבה, ולא מתוך זה ש... אתה עכשיו קובע שצריכים כך וכך. יש לך שאיפות גבוהות מאוד, זאת אומרת, לא, אתה אבל... למצוא לב אצל הפוליטיקאים. לא, זה... פוליטיקאים אני בכלל לא חושב שפוליטיקאים מסוגלים לזה בכלל. אז מי כן? רק הבן אדם מתוך זה שנפתחים לו השמיים, והוא רואה איך באמת זה פועל במציאות הכוח הזה, רק מתוך זה הוא יכול ליישם אותו. לכן... מה, פה, אבל מה אני פתאום שפוליטיקאי... אני מנסה להיות פרקטי. כן. זה הפרקטי. אני אומר, אם אנחנו נשיב קבוצה של הודים, פלסטינים, יהודים, מוסלמים, נוצרים, וקבוצות גדולות, קבוצות בודהיסטים, כן. פרוטסטנטים, בסדר. בהאים, כל מיני קבוצות גדולות אבל, של אנשי מחשבה, נושיב אותם עם ספר הזוהר הקדוש, עם הקבלה, כולם ישבו ילמדו קבלה, ואז ינסו להשפיע על האנשים שלהם, זה יכול לעבור? לא. אז איך? כי זה לא השפעה. אתה צריך ללמד את האדם איך לפתוח עיניים ולראות את המציאות. זאת אומרת, כל אחד לבד. כל אחד לבד. אין ברירה, כי טבע רוצה להביא את האדם לדרגה שהוא רואה את כל המציאות, גם כן אותו חלק הנסתר מאיתנו. אם אתה רואה, אתה לא טועה. אוקיי, איך מגיעים על זה, אבל צריך להגיע על זה בד בבד. אם לא תגיע, תסבול. זאת אומרת, יש לטבע, יש דבר מאוד קצר, פשוט. Okay. אנחנו מרגישים או טוב או רע. אוהבים תענוג, בורחים מהסבל. על ידי זה מנהלים אותנו מלמעלה מאוד פשוט. אבל איך נגיד, אני ואתה לבד זה מיעוט. לא, כל אחד ואחד, כל העולם סובל. רק עדיין, בינתיים מגיע לעולם הסבל הזה בצורה נסתרת. זאת אומרת, נסתרת מהעיקרון שלו. לא. אבל לאט לאט זה מתגלה מצד אחד, ומצד שני פתאום העולם מרגיש שיש חוכמת הקבלה, שיש בה משהו מעניין, משהו מיוחד. כל אחד מתחיל, הרבה כבר, מיליונים, כבר מתחילים לחשוב ולשמוע שכן, כן, זה משהו מעניין, יש שם משהו כתוב. עוד לא יודעים על מה ומו, אבל כבר מתחילים להתעורר. וכך זה משך שנים, שנים עוד קדימה, לפנינו, מצד אחד. התגלות הרע, סבל יסורים גדולים על כל האנושות, מכל המקום, מכל הצדדים. אקולוגיה, משבר, סמים, טרור, מה עוד יהיו? כן? מלחמות מצד אחד. ומצד שני הפתרון, איך על ידי סך הכל השיטה, לפתוח את העיניים. זאת אומרת, להעלות את עצמך למודעות יותר גבוהה.